שלום, תראו מה יצא, כיף כיף, חצי חצי. אז יש לנו כאן חצי בטעם שוקו וחצי בטעם בננה, חצי בטעם שוקו וחצי בטעם וניל. תראו איזה מגניב, נראה לי אף פעם לא יצא כזה דבר של חצי חצי. אוקיי, מי שרוצה לקרוא פה. טוב, אז בואו נפתח וניתם. תראו איזה מתאים לי ללק. תחילת בלבן. וואו, פתחתי את זה, איזה ריח של בננה יש פה. וואו, כמו של הגלידה, שוקו בננה. טוב, מקווה שזה לא דביקי. כן. טוב, נשבור אותו ונראה. וזה שוקו ובנים. כן, אז הנה השוקו שלנו והנה הבננה. וואו, זה ריח טוב. נוציא גם את ה... הבנים שלנו. ניתן את השבירה. שניהם נראים וניל. נמצא חצי, חצי. שם רואים יותר. למה זה נראה כאילו שניהם וניל? מעניין. פה רואים בננה ושוקולד. נראה לי שכחו לשים לי שוק. טוב, בוא נטעם ונראה איך זה. באמת ששכחו לשים לי שוקו פה. טוב, אז נתחיל מהבננה. הטעם של הבננה מאוד טעים, באמת מזכיר גם את הגלידה, לא רק בריח, גם בטעם. נחמד. יש לנו פה את השוקו, שמרגיש כמו שוקולד, גם מאוד מאוד טעים. ופה יש לי רק את הווניל. באמת זה רק ווניל, לא יודעת מה קרה פה. מי שטעם, תכתבו לי אם יצא לכם אחד שוקו, אחד ווניל, כי שניהם ווניל. כל הכיף כיף זה וניל ווניל. איזה קטעים זה. אז האמת שממש אהבתי את הווניל, אז כאילו זה יצא בעיקרון טוב. מבין כולם הכי אהבתי את הווניל, אחר כך את השוקו ואז את הבננה. למרות שהבננה טעימה, אבל בין וניל לשוקו לבננה, וניל ושוקו זה הכי טעים. אבל סך הכל מגניב ורעיון יפה, אני אהבתי. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!